פסטיבל ציורי גוף נערך היום במכללת קיי בבאר שבע. בפסטיבל הזה אומנים איפרו בכמה סגנונות דוגמנים, בעיקר דוגמניות סבלניות במיוחד, הפכו את גופם ליצירת אומנות חיה ונושמת, כפי שראתה לינור אלאלוף. היא הולכת להיות חייזרית. איזה סוג של חייזרית? אני עוד לא יודעת. אוקיי, סגרי את הפה. איפור גוף היה מאז ומעולם חלק מהתרבות האנושית. פעם ובמקומות מסוימים גם היום, לצביעת חלקי גוף הייתה מטרה שימושית. היום הפך איפור הגוף לאמנות לכל דבר. בקולנוע, בסרטים רבים, בעיקר בסרטי מדע בדיוני ואגדות, הפך האיפור למה שמעביר את הסיפור. היום אפשר יותר ויותר לראות איפור גוף בסרטים, כמו למשל 300. כל הקוביות בבטן, זה לא שבאמת יש להם קוביות כאלה. הכל נעשה עם ציורי גוף. זה לא סוג אמנות שאנחנו צריכים את האוצר של התערוכה, ואני לא צריכה את אקמן. במקרה הזה אין צורך בטקסטים שמלווים ומכבידים מאוד. זאת אמנות כלילה יותר. זה משהו חזותי, צבעוני, מעניין, אחר. אני כמעט אף פעם לא מתכנן יותר מדי, אבל את הפנים אני אעשה לה משהו חתולי, נמרי כזה, והגוף תלבוש את עתידנית ביונית. מוטי שמש מדורג במקום השביעי בעולם בתחום איפור הגוף, משתמש בטכניקת האיירברש. היא צוחקת, זה מדגדג אותה, זה מביך אותה, יש איזושהי אינטראקציה, זה מרגש. זה לא אני והקיר או אני וחולצה, זה יצירה של שני אנשים. כל המעברים הרכים שרואים כאן, זה משהו שקשה להגיע אליו בעבודה עם מכחול. ולכן האיירברש יש יתרון מאוד ברור. אני יכול ליצור כאן טקסטורות מדהימות, מאוד מורכבות. אחד היתרונות של ציור גוף באיירברש זה שזה מצמצם את זמן העבודה. תוכלו ממש לצלם ולראות איך תוך איזה 20 דקות פתאום נהיה כאן משהו אחר. כשאת לוח הציור מחליף אור חשוף, החוויה הופכת למשהו אחר לגמרי. זה חי, זה משהו אחר, זה פשוט חוויה. זה תחושה מדהימה. גם למצויר וגם לי כאומנית. לדוגמנים זה מאוד נעים שמישהו עובר עם מכחול רטוב על הגוף. ולי זה גם כיף, כי יש לי את הגוף כאיזשהו משהו שמכתיב לי את הקווים. ואי אפשר שלא לטעות מה הרגשה אחרי שעות של משיכות מכחול, לראות את היצירה נשטפת הלאה ואת הגוף העירום חוזר לציבו הטבעי. מציירת אותו מתוך ידיעה ש... אני הולכת להיפרד ממנו בקרוב, וכמובן אחרי שאני ארגיש שצילמתי אותו מכל כיוון וכל זווית וכל תאורה אפשרית.